הדגל היה יפגיע. לא, לא דומה. והמדריכה שאני חושבת את הדגל שלה, ובואה אני חושבת להגיד, לא אשרה לו להיכנס מסיבות של המקום. אני העברתי לה... אני רושבת את הכל, מברדת את הכל בדוח כולה שלי, שזו עברה, שנייה. ושאני הגשתי לה, כשנתתי לה את המצב, וזה הגיע לידיים שלה, הכל מתועד אצלי. מה זה אומר? שאני מגיע לך מספר אירוע, אבל עדן, זה לא עוזר לי, אני אגיד לך למה. אני צריך לתת אישור, לא מהמדריכה. המדריכה לא מעניינת אותי. אם מבחינתה, יש לה פה אינטרס כלכלי שהילד שלי וזאתי תישאר להם איזה 30 אלף שקל לחודש, בשבילה. עם כל הנסיעות וכל הקשקושים מסביב, זה איזה 50 אלף שקל לחודש. זה מה שמעניין אותה. היא רואה כסף. אותי מעניין מבחינת בית משפט, הגשה. אודליה איבקי קיבלה את הנייר הזה ביד וחתמה. זה מה שמעניין אותי. אני עכשיו אכנס, אני אוודא. למה הבאתי שניים? אני אוודא. אני אכנס עכשיו, אני אוודא. אם אתה יכול, אם אתה יכול רק... תכנסי עד בחורה כאן. אם את יכולה רק, תסתכלי, זאת התעודת הזהות שלך, תחתמי, הרי אני מקבלת את... הרי אני מאשרת את קבלת ההחלטה של בית המשפט, וחותמת. אם את יכולה רק לבדוק תעודת זהות שלה, שזאתי מקבלת את זה, למה הם מתחילות לשקר והם משגעים את הספר? אני אסביר לך מה. לנסוע הלוך חזור, אני בכל נפתח תקווה. מבחינת המקום פה יש להם חוקים בכללים. אוקיי, שנייה, שנייה, שנייה. זה לא חוקים של מדינת ישראל. דעתך זה דעתך, דעתי זה דעתי, מה שהם בבשל, מה שהם רוצים בעצמם. אני אכן את עצמם, אני אנחנו נבדוק אם מבחינת החוקים שלהם מותר לה לחתום על זה? חייבת. שנייה. אם לא, אני אזהר אותה בתעודת זהות, אני ארשום ועשית את זה הכל, הכל יהיה רשום. אוקיי, רשום אז, רק, אז רק תזהי אותה, תזהי אותה. זה לזהות אותו זה, כן? זה בלוח. אם היא מסרבת לחתום, תרשמי לי רק מסרבת לחתום על העותק. גם טוב, גם טוב, שלא תחתום. תכתבי לי רק, עודן, הייתי מסרבת לחתום. אני מגיש את זה לבית משפט. לא מעניין אותי, אין לי מה ל... אני נוסע הביתה, אני נופל לפתח תקווה. אני פתח תקווה בכלל, לא מעניין אותי הסיפורים שלך. הם חיות פה בסדר. זה לא בשבילי הדברים האלה. אני רק רוצה לדעת מה אני עכשיו צורק. Getting the John Doe. He's getting the John Doe. Aniban, you have a cigarette? Anima Matsuma. אני מעדיף שתצלם. כן. הכל מצולם מתואר. כן. ועוד אותו, סוף 2016, כל שוטר המצלמה. כן. כל שוטר המצלמה, קצת קטנה מדי, אהבו. נו? הכי טוב מתואר. עכשיו לכם בירושלים פה... טוב, אז את יכולה בבקשה, עדן? אין גם את הבקשה של מה שביקשת, רואים פה רק את הזה, אנחנו לא מכירים. עדן, את יכולה בבקשה רק לזהות ולכתוב ולתעד ש... אני לא כותבת לך שום דבר. עדן? והמנהלת של המקלט אמרה חד משמעית, שאנחנו לא עומדים לך שום דבר, זהו. תנצי איתה, נשאיר את הבחורה, להסרב את הסבור, כל הדברים האלה. אם היא מסרב, אנחנו נשאום בדוח שלנו. זהו. תרשום בדוח שלנו, אני אתן לך עכשיו מספר אירוע. בבקשה. אתה נותן את זה לשופטת, שופטת יש הסמכות להוציא דוח משטרה. בואו רק תן לי את המספר שלך. אין, אני רושם פה, רושם פה. לא, אני רוצה גם את המספרים שלך, שאני אגיד... מספר טלפון, אני לא יכול, אני רושם לך עכשיו במפורט. לא, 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 מספרים אישיים. אני רושם לך עכשיו במפורט, איזה צוות, מה השם שלי, מה השם השוטרת, מספר ניידת, אם אתה צריך לקרוא. תשמע, הלוואי וכולם היו כמוך. כן. אני חייב להגיד להם, אתם עושים את העבודה לא רק מהעבודה. אתם מקצועים. מקצועים, נכון? מקצועים. וג'נטלמן. מספר שאני לא צריך לתת לך. למה? לא, אסור. לפי צוות. למה? מספר אישי. מספר אישי, אל תדאג, אני רק רוצה לברך אותך. אין בעיה. אני עוד אשלח מכתב תודה. בסדר, אחי, רק תרשום עדן דרעי. עדן דרעי. אל תדאג, אתה תקבל מכתב תודה. לא, אני יודע, בסדר אחי, אבל... אתה רואה שאני מרוצה. אני אומר לך, אני מרוצה, אין לי. מה זה? We're very happy with your work. 5, 3, 4, 6, 1, 2, 4, 0. 1, 2, 4, 0. אני אומר לך בצורה מפורשת, אני מרוצה, מרוצה.
הרבה שוכרים. לא משנה מי זה, אני חייב... ואני אומר לך, ואני אומר לך בצורה חד משמעית, אני מאוד מאוד מרוצה מהטיפול שלך באירוע. בכיף, בכיף. אגב, מה האירוע? 263, נכון? 263. Take your phone away. Take your phone away.